אצלנו שירות IT זה לא רק טכנולוגיה, זה אנשים. שלום, אני גיל מסטארט פתרונות מחשוב מתקדמים. כבר יותר מ-20 שנה אנחנו מספקים שירותי IT לעסקים וחברות, שירותים מקצועיים מהירים ובעיקר אנושיים. אנחנו מלווים מאות עסקים וחברות, מהשלב הראשון של ההקמה ועד ניהול שוטף של כל המערכת, הרשתות והאבטחה. אני גאה לומר שאצלנו אין איש מחשוב שלא עונה. יש צוות מקצועי שזמין לכם, תמיד בטלפון, בצ'אט ובשליטה מרחוק, וכשצריך, גם פיזית אצלכם במשרד. הלקוחות שלנו אומרים שהשירות שלנו נותן להם ראש שקט. כמו שכתבה לנו לקוחה השבוע, תמיד יש עם מי לדבר, תמיד יש פתרון ותמיד בגובה העיניים. וזה בדיוק מה שמניע אותנו כל בוקר מחדש. אנחנו מומחים בפתרונות ענן, אופיס 365, אנטי וירוס, ניטור, גיבוי, הקמת רשתות, תמיכה שוטפת, אבטחת מידע סייבר ועוד. אבל מה שהכי חשוב, אנחנו שותפים. אנחנו לא רק אנשי מחשוב, אנחנו באמת שם בשבילכם. מבינים את העסק ואת הצרכים האמיתיים שלכם ואת האתגרים שלכם. אם אתם מחפשים גב טכנולוגי אמין, מקצועי וזמין, אני מזמין אתכם לדבר איתי.